לשירת התקווה אני מתכבדת להזמין את אחינועם נין. וואו. ערב טוב. לפני שהשיר אומר כמה מילים, ראשית גם אני רוצה לשלוח תנחומיי למשפחות הנרצחות והנרצח ולהביע צער עמוק על המצב הנוראי שאנחנו נמצאים בו. Stiamo piangendo con tutti i nostri amici italiani e con la famiglia di Alessandro Parini, un vittime del terrore e della situazione terribile che noi abbiamo qui in Israele, la nostra amata Israele. אנחנו חווים בימים אלה פחד היום, פחד, חרדה ואימה. אבל כאן במקום הנפלא הזה יש אנשים רבים שאני גאה להיות חלק מהם, שנלחמים עבור הדמוקרטיה שלנו, שבלעדיה לא יהיה ביטחון, לא יהיה שוויון. אנחנו נמשיך עד שנשיג את מטרתנו. תודה לכולכם ולכולכן על האומץ הרב. מתוך הכאב ובאומץ רב, מתוך הכאב ובאומץ רב, אנחנו נמצא את התקווה. Oh.